הערב הכריז הנשיא טראמפ על ירושלים, בירת ישראל. טראמפ הודיע כי יעביר את השגרירות לירושלים, ובניסיון לפייס את הפלסטינים אמר כי הוא תומך בפתרון שתי המדינות. בואו נשמע. I have determined that it is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel. Today we finally acknowledge the obvious, that Jerusalem is Israel's capital. This is nothing more or less than a recognition of reality. It is also the right thing to do. It's something that has to be done. That is why, consistent with the Jerusalem Embassy Act, I am also directing the State Department to begin preparation to move the American Embassy from Tel Aviv to Jerusalem. In making these announcements, I also want to make one point very clear. This decision is not intended in any way to reflect a departure from our strong commitment to facilitate a lasting peace agreement. We want an agreement that is a great deal for the Israelis and a great deal for the Palestinians. We are not taking a position of any final status issues, including the specific boundaries of the Israeli sovereignty in Jerusalem or the resolution of contested borders. גם ראש הממשלה נתניהו הגיב להכרזה של הנשיא טראמפ. הנה. אנחנו מודים לך על ההחלטתך הצודקת ואמיצה להכיר בירושלים כבירת ישראל ולהתחיל בהכנות לפתיחת השגרירות האמריקנית כאן. אני קורא למדינות נוספות ללכת בעקבותיה של ארצות הברית. ואני אומר לכם, הצהרתו של הנשיא טראמפ מסייעת לקידום השלום, כי היא מחברת את כולם לקרקע המציאות. והאמת הפשוטה והמציאות היא זו, לא יהיה שלום בלי הכרה בירושלים כבירת ישראל. לכל שכנינו אני מבקש להעביר. נמשיך לשמור על הסטטוס קוו בירושלים ובהר הבית, ועל חופש הפולחן המלא לכל הדתות. נמשיך להושיט יד לשלום לפלסטינים ולכל שכנינו. כתבנו המדיני על איראן טל, אכן יום מרגש, אבל התגובות במערכת הפוליטית סוערות בין ימין לשמאל. נאום שיזכר לעוד הרבה זמן, עכשיו מחכים גם למעשים עצמם. אין כל כך ויכוח בין ימין ושמאל. כל המפלגות הציוניות, למעט מרץ, אם היא עדיין ציונית, אני לא כל כך בטוח, תמכו בהחלטה הזאת מיאיר לפיד, כחלון כמובן, וגם אבי גבאי מוציאים היום הודעת תמיכה בנשיא טראמפ ובהחלטה שלו. אף אחד לא יכול לבוא ולהתנגד להעברת השגרירות לירושלים או בהכרה ההיסטורית בירושלים כבירת ישראל. אנחנו ליקטנו כמה מהתגובות, בואו נראה את הכתבה שהכנו. היסטוריה לצד היסטריה. הערב טראמפ מתקן עוול ארוך שנים כאשר הוא מכריז שירושלים היא בירת מדינת ישראל. הזהות ההיסטורית הלאומית שלנו היא מקבלת ביטויים חשובים בכל יום, אבל במיוחד ביום הזה. אני כמובן, יהיה לי משהו להוסיף לזה בהמשך היום, בנושא שקשור בירושלים. הצהרה החשובה ולצידה העברת השגרירות האמריקנית מתל אביב לירושלים, אבל יישום ההחלטה הזאת צפוי לקחת כמה שנים, ולכו תדעו אם עד אז טראמפ עוד יהיה הנשיא של המעצמה החשובה בעולם. Whoever does not recognize Jerusalem as the capital of Israel does not recognize the right of Israel to exist as a Jewish state. I'd call upon other countries to follow the United States and recognize Jerusalem as the Jewish and Israeli undivided capital. פוליטיקאים משמאל ומימין חיזקו היום את החלטתו של טראמפ, אם כי הדבר האחרון שנתניהו צריך עכשיו זאת התמודדות עם התקוממות פלסטינית, גם היא מוגבלת בעוצמתה ובמימדיה. Policies should not be dictated by threats and intimidation. If violence is the only argument against moving the embassy to Jerusalem, then it only proves it is the right thing to do. Now is the time to do what is right. אנשיו של טראמפ כבר פועלים כדי להרגיע את השטח. הם הבטיחו לאבו מאזן שורה של הטבות אם רק ימתן את תגובותיו.
נאומו של טראמפ שונה ביממה האחרונה כמה פעמים כדי להעביר את המסר הברור, אבל לא לשבור את הכלים. We'll never achieve peace that is predicated on dividing Jerusalem. But we create a false illusion that we will, hence we feed the ongoing desire of some of our enemies to fight us. בבית הלבן מעריכים שאבו מאזן התעשת ולא יעז לצאת נגד טראמפ וחזון השלום שהוא מבקש לקדם. בוושינגטון, בירושלים וגם ברמאללה מקווים שהמשבר הזה יחלוף כבר בימים הקרובים. כן, השר אקוניס, ראינו את הדברים המרגשים. טראמפ אומר שהוא מחויב להסכם שלום, אבל מצד שני אנחנו שומעים את חמאס אומר שנפתחו שערי גיהנום. איך שני הדברים יכולים ללכת יחד? טוב, אין ספק, דנה, שהיום הוא יום מאוד משמעותי בתולדות מדינת ישראל, ובעיקר מאז 1967, שאז חזרנו בעצם לשלוט בירושלים כולה. הוא לא נופל בעיניי, לא מהצהרת בלפור ולא מכפתת בנובמבר, על ציר הזמן, יש כמה כן. אירועים והוא מצטרף אליהם. וזה באמת יום מאוד משמח. אני חושב שהיום 90% מן הציבור הישראלי, בוודאי מן הציבור היהודי, שמח, למעלה ממנו אפילו, אם יורשה לי, שמח מאוד, נרגש. אני עצמי, אני חייב להודות, התרגשתי לראות את הדברים של הנשיא טראמפ. זה מאוד מרגש ומאוד משמח. אני מאוד, הייתי אומר ככה, לא מתרשם משלושת ימי הזעם שהוכרזו ברשות הפלסטינית. הרי כל פעם הם ימצאו תירוץ, היום גם ירד גשם חזק, גם בירושלים וגם ברמאללה, הרי תמיד יהיו תירוצים לפלסטינים. הם כל הזמן. הם 120 שנה של זעם מתמשך, ויותר מזה, אני רוצה להזכיר לך שתמיד איכשהו ירושלים היא על ראש שמחתם. מ-1920 עד היום הזה תמיד יימצא הקרדום לחפור בו, אבל כמי שמתנגד לפתרון שתי המדינות, לא לאיים עלינו. כן, אבל כמי שמתנגד לפתרון שתי המדינות, ואתה בעיקר מוביל את ההתנגדות הזאת, לא מדיגה אותך ההתבטאות של טראמפ בנושא? אני אגיד לך, אני ראיתי את הנאום וגם שמעתי היטב, היטב את הדברים. אם שני הצדדים ירצו בכך, הפתרון יהיה על בסיס שתי המדינות, יכולה להקרין את זה עוד פעם ועוד פעם. ובכן, הצד הישראלי, שכפי שאת אמרת, אני מבין המובילים שלו, איננו רוצה בכך. לא מפני שאנחנו לא רוצים שלום. נהפוך הוא, משום שאני רוצה שלום עם שכנינו הפלסטינים, אני מתנגד להקמתה של מדינה פלסטינית ולמתווה שני המדינות לשני המדינות. אבל איך לדעתך טראמפ רוצה להמשיך להוביל איזשהו מסע ומתן מדיני, כששני הצדדים בעצם לא מוכנים לשתף פעולה, בייחוד הפלסטינים עכשיו? לא, אז קודם כל אין שני צדדים שלא מוכנים לשתף פעולה. אני אומר לך, כשר בממשלה, אנחנו מוכנים לשאת ולתת עם הפלסטינים ולחזור לשולחן המסע ומתן מחר בבוקר. הדבר הזה שכאילו יש איזה מיני אקסיומה שאנחנו לא מסוגלים לדבר, שני הצדדים ממש לא שוויונית. כן. אנחנו רוצים לדבר, אנחנו מסוגלים. ראש הממשלה קורא לשיחות כל הזמן. הנשיא טראמפ קרא לשיחות, הוא דיבר לכל מנהיגי האזור, כן. וגם אני קורא לשיחות עם הפלסטינים. אבל האיומים לשאלתך של חמאס, ואלירן גם ככה נכנס ככה וחיזק, הם לא מרשימים, הם תמיד תימצאנה הסיבות. כן, אני רוצה לצאת.